פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת ניצבים וילך שנת תשפ"ד. נקדיש את השיעור לרפואת מורי ורבי רבי שלום מאיר בן עליזה, לרפואת מרת דבורה שיינדל בתיתקה, לרפואת מרדכי בן שרה, ולהבדיל לעילו נשמת אביגדור בן ג'ינה. פרשת השבוע, פרשת ניצבים וילך, השבת האחרונה של שנת תשפ"ד, והיינו רוצים לעמוד קצת בענייני השבת האחרונה של השנה, ומשם בעזרת השם לעסוק קצת בענייני ראש השנה. השבת היא השבת האחרונה של תשפ"ד, והדבר נרמז גם במילים אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם. אתם ניצבים היום, ידוע לכולם שהזוהר הקדוש כותב שהמילה היום, הזוהר כותב את זה על המילה ויהי היום, ויהי היום ויבוא בני האלוקים להתייצב על השם, ויבוא גם השטן בתוכם, הכוונה לראש השנה. ויהי היום ויבוא אלישע אל שונם, אומר הזוהר, ראש השנה היה. אז מכאן לומדים שאיפה שכתוב ויהי היום, הכוונה לראש השנה. אבל מכאן כבר לקחו ועשו לזה קצת הרחבה. גם הופיע בגבי העקדה, אשר יאמר היום בהר השם יראה, הכוונה לראש השנה. ראש ברוך הבטיח לאברהם אבינו שיזכור את עקדת יצחק לתמיד ביום ראש השנה, היום שבו נעשתה עקדה. גם בפרשת השבוע מופיע 13 פעמים המילה היום. 13 פעמים, האחד כנגד ראש השנה, שההשפעה של ראש השנה משפיעה על 12 חודשים בשנה. אתם ניצבים היום בראש השנה, שההשפעת הראש השנה הוא על 12 חודשים בשנת תשפ"ה. אז שנדע שאנחנו ניצבים בדין בראש השנה, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, הכל מתחבר לעבודה שלנו לראש השנה, שהכל יוצא מהראש, בראש תלוי הכל. לפני שנתחיל להיכנס לנושא ראש השנה, רק לעמוד על נקודה אחת בסייעתא דשמיא. הזכרנו לפני כמה שבועות את דברי הזוהר הקדוש, שהשבת היא מקור ההשפעה של כל השבוע. כולו יומין מתברכין מיני, כותב הזוהר הקדוש, כל השישה ימים מתברכים משבת קודש. השבת היא מקור הברכה שמשפיעה על כל ימות השבוע. אלה הדברים שאומר הזוהר הקדוש. האור החיים, זכותו תגן עלינו, בפרשת בראשית, על הפסוק ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, כותב שם האור החיים הקדוש את דברי הזוהר, ומוסיף שמה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בעצם לשישה ימים. השבת היא יחידה בפני עצמה. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם לשישה ימים, והשבת היא דבר נפרד, היא יחידה בפני עצמה, ולכן השבת, היות ויחידה בפני עצמה, ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, להיות יחידה בפני עצמה, היא משפיעה על ששת ימות השבוע הבאים לאחר מכן. על פי זה הבאנו, אם אתם זוכרים, את דברי האור החיים הקדוש שמסביר את דברי הגמרא בשבת קי"ט. אומרת הגמרא, כל האומר ויחולו בערב שבת נעשה שותף לקדוש ברוך הוא למעשה בראשית. שאל אור החיים הקדוש שאלה מאוד פשוטה, אתה אומר ויחולו בשבת, אתה נעשה שותף לקדוש ברוך הוא? אחד שאוכל במבה נהיה שותף באוסם? מה, לא הבנתי, אתה שותה כוס קפה, אתה נהיה שותף באלית? מה הקשר בין אחד לשני? אז אמרת ויחולו, מאיפה אתה נהיה שותף? כך שואל אור החיים הקדוש, והוא אומר תשובה נפלאה. אם אתה אומר שכל היסוד של השבוע מקבל את הברכה משבת, מה זאת אומרת? אלמלא היו משברים שבת, לא היה כל ששת ימות השבוע. זה שיש שישה ימים של שבוע הבא, הכל בא מהשבת שאתה שומר אותה. ברגע שאתה אומר ויחולו השמיים, ואתה מודיע בשער בת רבים שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשישה ימים וביום השבת, שבת וינפש, ואתה בשבת שומר את השבת, שמירת השבת שלך נותנת כוח, למה? נותנת כוח לשישה ימים הבאים, כמו שאומר הזוהר. לכן ברגע שאתה אומר ויחולו, אז זה לא רק האמירה של ויחולו, גם השמירת השבת, שאתה שומר שבת, עצם שמירת השבת נותנת את הכוח, נותנת את הכוח לשישה ימים של השבוע הבא. אלה הדברים שאומר הרבי אור החיים הקדוש לאור הדברים שאומר הזוהר.
בשפת אמת, פרשת ויקל, שנת תרנ"א, עומד על שפת אמת על רעיון מאוד יפה. נסביר אותו קודם, ואחרי זה נראה אם ללכת בקו שלו או בקו אחר, אבל קודם כל נאמר את הרעיון. הוא מדבר שמה, ידוע על כולם שפרשת ויקל מדברת על פתיחתה, בפתיחת הפרשה על שבת, ומאוחר יותר על משכן, אז הוא מדבר על הקשר שבין השבת לבית המשכן, לבין המשכן. תוך כדי הדברים כותב השפת אמת. במשכן הייתה מנורה. המנורה הייתה לה קנה מרכזי, וחוץ מזה יצאו ממנה שלושה קנה מנורה מצידה אחד, ושלושה קנה מנורה מצידה השני, כאשר הקנה המרכזי, אליה פונים ששת הקנים. אל מול פני המנורה יאירו שבעת הנרות. פירוש הדבר, יש שלושה קנים מצד אחד ושלושה קנים מן הצד השני, והם פונים אל הקנה האמצעי. כותב השפת אמת, השבת היא האמצע. השבת היא נקודת האמצע. אבל זה לא יסוד שלו, זה יסוד שכבר כתוב ברבינו בחיי בקד הקמח בערך שבת. הוא מדבר על כך שהשבת היא אמצע השבוע. בנושא, בשונה ממה שאנשים כותבים, שבת היא סופש, יש כזה דבר, קוראים לזה סופש, נכון? הוא אומר, השבת זה לא סופש, שבת היא אמצע השבוע, כותב רבינו בחיי בקד הקמח. שלושה ימים לפניה ושלושה ימים לאחריה. השבת מתחילה מיום רביעי ומסתיימת ביום שלישי. היא מתחילה ביום רביעי, למשל, אומר אדם לשלוחו, תן גט זה לאשתי, תן את הגט הזה לאשתי לפני שבת, ממתי הוא יכול לתת את הגט? הוא יכול לתת את הגט מיום רביעי. תן גט זה אשתי לאחר השבת, מתי הוא יכול לתת את הגט? יכול לתת את הגט עד יום שלישי. הבדלה, כאשר בן אדם עבר ניתוח ביום חמישי והתעורר ביום שלישי בבוקר, יכול לעשות הבדלה, יכול לעשות הבדלה ביום שלישי, הוא חייב לעשות הבדלה, כי הוא לא אמר אתה חוננתנו, הוא לוקח כוס ומברכים לו בורא פרי הגפן, המבדיל בין קודש לחול ביום שלישי. עד יום שלישי עדיין שבת. גם יום רביעי נחשב שבת, כי לא מפליגים בספינה שלושה ימים לפני שבת. אז ההשפעה של שבת מתחילה שלושה ימים קודם. אלה הדברים שכותבים רבותינו. אז יוצא שהשבת היא נקודת האמצע. שלושה ימים קודם, שלושה ימים לאחר מכן. לשם משמואל יש מאמר מאוד ארוך, שמסביר שכגודל ההכנה, כך גודל ההשפעה. אם אתה מתכונן לשבת מיום רביעי, אז ההשפעה שלו היא עד יום שלישי הבא. כגודל ההכנה, כך גודל ההשפעה. אלה הדברים שכותב השם משמואל, הוא מדבר גם על הימים הנוראים. כמה זמן שאתה מתכונן לימים הנוראים, ככה הם משפיעים. אתה מתכונן לראש השנה 30 יום, אז ההשפעה של ראש השנה נמשכים 30 יום לאחר מכן. אותו דבר אומרים המפרשים, אם אתה לוקח 51 יום, דהיינו, מראש חודש אלול עד לאחר שמחת תורה, עד אחר שנה רבה, אז יש לך 52 יום, אז ההשפעה של זה נמשכת 52 יום, ולכן זה נמשך, על פי חלק מהמפרשים, זה נמשך עד ימי החנוכה, שזה סיום הדינים. כגודל ההכנה, כך גודל ההשפעה, מאמר מאוד ארוך של השם משמואל בהרחבה גדולה. מה שנוגע אלינו, הייתי רוצה לעמוד על נקודה נפלאה. יש ספר שנקרא בשם ילקוט הראובני. ילקוט הראובני זה ליקוט של דברי קבלה. מיונת אלם ועוד כל מיני מפרשים את תורת הקבלה. ושם בפרשת בשלח, עוד קופי א', כותב הילקוט הראובני. ודע, כי שלושת סעודות השבת, שלושת הסעודות שיש לנו בשבת, סעודת ליל שבת, סעודת שבת בבוקר, וסעודת שלישית, שלושת הסעודות האלה של שבת, הן נותנות את הכוח לששת ימי בראשית. הן נותנים את הכוח לששת ימי בראשית. הסעודה הראשונה של ליל שבת היא נותנת את הכוח לימים ראשון שני. הסעודה של הבוקר, סעודת שחרית, נותנת את הכוח לימים שלישי רביעי. הסעודה השלישית נותנת את הכוח לחמישי שישי. כך כותב הרב ילקוט הראובני בשם ספרי המקובלים. השפת אמת מביא את זה בשם ספרים, הוא לא כותב את השם של בעלי המאמר, הוא כותב, הוא בספרים ראיתי, אבל הוא חולק על הרעיון הזה. הוא רוצה לומר שזה משפיע על שתי ימים, אבל שתי ימים, ראשון ואחרון, דהיינו ראשון ושישי, שני וחמישי, שלישי ורביעי, דהיינו, כמו שהוא מחלק את המנורה, שלושה ימים לפני ושלושה ימים אחרי, אז ההשפעה של סעודות השבת זה על יום אחד, שהוא יום רביעי מול יום אחר, יום שישי מול יום ראשון, כך הוא מחלק את זה שם.
ושם הוא מביא רמז יפה מאוד, שמופיע במנורה. הוא נאמר שם במנורה, מה כתוב בפסוק? שלוש פעמים חוזרת התורה, וכפתור תחת שני הקנים ממנה, וכפתור תחת שני הקנים ממנה, וכפתור תחת שני הקנים ממנה, שלוש פעמים. אומר השפת אמת, כפתור תחת שני הקנים ממנה, פירוש הדבר, שכל צעודה נותנת מזון, נותנת כוח לשתי קנים, לשתי, אמרנו שהקנים מסמלים את מה? מסמלים את הימים, אז כל כפתור, כל צעודה, נותנת כוח לשתי ימים בשבוע. הוא גם לוקח את הגימטריה של כפתור, הגימטריה שלו היא 700. אם תוסיף לזה שתי קנים, קיבלת את המילה שבת, שבת זה 700. כפתור, הגימטריה שלו 700, שבת זה 702, אז הוא אומר, הכפתור זה 700, תוסיף לזה שתי קנים שהוא משפיע על שתי ימים, אז זה 702, גימטריה שבת. אז ממילא, כפתור תחת שני הקנים ממנה, וכפתור תחת שני הקנים ממנה, וכפתור תחת שני הקנים ממנה, בסך הכל קיבלת שישה קנים, וששת הקנים האלה מזינים את שישה ימות השבוע, כאשר כל צעודה בחינת כפתור, וכל צעודה מזינה שני ימים בשבוע. אלה הדברים שכותב שם השפת אמת. אם ככה, בעזרת השם, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, בואו נפנים את זה למה שאנחנו הולכים להגיע. השבת הקרובה הבאה עלינו לטובה, היא השבת שאמורה להשפיע על שבוע הבא. הרי כולו מתברכין מיני. כל הימים מתברכים ממנו. אם כל הימים מתברכים מהשבת הזאת, השבת הזאת היא זאת שנותנת כוח לכל ששת ימי השבוע הבא. כולל מה? כולל שני ימי ראש השנה. זאת אומרת שאתה רוצה לדעת איך אתה משפיע השפעה על ראש השנה, מאיפה יונק ההשפעה על ראש השנה הבאה לנו טובה, אתה יודע מאיפה זה משפיע. זה מגיע מהשבת הזאת, פרשת ניצבים, שאתה קורא, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם בשבת, וכותב הטור, עמדו ותיקו, קודם כל עומדים פרשת ניצבים ואחרי זה תקיעת שופר, ואתה שואל מה הקשר? כי השבת כולו יום מן מתברכין מיני, כל הימים מתברכים מהשבת הזאת. אז השבת הזאת היא המעניקה את הברכה למה? היא מעניקה את הברכה לששת ימות השבוע הבא לנו טובה, כולל שני ימי ראש השנה, ובהם סעודה שלישית. כאשר הסעודה השלישית זה הסעודה שנותנת את האוכל למה? לשני ימים בשבוע, לאיזה ימים? לחמישי שישי. אם זה נותן לחמישי שישי, הסעודה האחרונה, הסעודה השלישית שלא מאכל אותה בשבת, היא נותנת את ההשפעה לראש השנה. אז שתבין מה מונח בסעודה הזאת שתאכל בשבת, מה מונח בשבת הזאת, עד כמה אתה צריך לנצל אותה. אם כתוב בחז"ל, וכתוב בהלכה, מביא שדקה אחת בשבת שווה ל-1,000 דקות ביום חול, אם זה 1,000 דקות ביום חול, אז כמה זה 1,000 דקות? לפי החשבון בערך 17 שעות. 17 שעות. אם אתה לומד, אם זה דקה אחת נותנת לך 17 שעות, תעשה חשבון שאתה לומד מה? 10 שעות בשבת. אז כמה קיבלת? כמה קיבלת? קיבלת מאות אלפי שעות. דיברת בבת אחת, קיבלת מאות אלפי שעות של לימוד תורה. מי מאבד את הזמן בשבת הזאת, השבת האחרונה של השנה? ולא רק זה, כל ההשפעה של ראש השנה באה מהשבת הזאת. אז כמה אדם צריך להקפיד בשבת הזאת, שלא להפסיד רגע אחד מלימוד תורה, ולהפסיק ללמוד. נכון, יש עדה בשבת תענוג, שאלתי פעם רב, אמר, אפשר לצאת ב-20 דקות. כך הוא אמר לי, לכל הדעות 20 דקות יצאת ידי חובת שינה בשבת תענוג. כמובן, לא 8 שעות. אדם הולך, זה לדעת, שינה מינימום שבמינימום, והתחיל לעבוד, הלאה, צריכים ללמוד. חטוב ואכול, חטוב ואכול. השבת הזאת זה המנוע שמניע את כל ראש השנה. כמו שאתה יודע שראש השנה נותן את הכוח לכל אשר ראש השנה כולה, יחיינו מיומיים, אומר הגאון מווילנה. כל החיים שלנו תלויים ביומיים בשנה. מהיומיים? שני ימי ראש השנה. והיומיים האלה במה תלויים? תלויים בשבת קודם, כמו שאומר הזוהר הקדוש, כולו יום מן מתברכין מיני, אז הכל היום מתברך ממנו. והסעודות, אומר הספר ילקוט הראובני, מזינות את הימים. זו סעודה שלישית, מזינה את ראש השנה. אז ודאי שכל אחד ואחד צריך לחטוף ויכול לחטוף ולחטוף את השבת הזאת ולהוסיף עוד כהנה וכהנה בעבודת השם שלו. אם ככה רבותיי, נאמר רק דבר נפלא. הרב שטיינמן זכר צדיק לברכה, ומי שבא לבקש ממנו ברכות על כל מיני בעיות, אמר רבותיי, מה אתה צריך ברכה ממני? תקבל ברכה ישירות מהקדוש ברוך הוא, מה אתה צריך אותי? השבת היא מקור הברכה. השבת היא מקור הברכה, זה כך כתוב בחז"ל. אז אם השבת היא מקור הברכה, קבל על עצמך השבת קודם. במקום לקבל אותה ב6:05, תקבל אותה ב5:30, תקבל אותה ב5:45. קבל את השבת קודם. ברגע שאתה מקבל את השבת קודם, היא עצמה תשפיע עליך ברכה. אז מקור הברכה, אתה מושפע ישירות מהקדוש ברוך הוא, בלי תחלות ביניים.
אז כמה אנחנו צריכים בשבת הזאת, לא רק בשש וחמישה לקבל את השבת, עוד קודם לקבל את השבת, ללכת לבית הכנסת, לתפוס שעות של לימוד תורה, להתחיל שתיים מקרא, ללמוד רמב"ן, ברכה עם הקדוש, לקבל את השבת ולהוסיף כהנה וכהנה. בספר סד במרתך הוא מביא סיפור נפלא, שסיפר הגאון רבי יחזקאל אברמסקי, זכר צדיק לברכה. הוא סיפר שזקנו הרדווז, הסבא שלו הרדווז, חיבר חיבור על הירושלמי, כך הוא כותב, והוא חלה תוך כדי הביור על הירושלמי, הוא נהיה חולה. הוא נהיה חולה ודרש ברופאים, והרופאים אמרו שאין מה לעשות. הוא עומד להסתלק מן העולם, ושיתכונן להסתלק מן העולם. אז הוא התפלל לקדוש ברוך הוא, אמר, למה להסתלק מן העולם? אני באמצע הביור של הירושלמי, שאני אוכל להמשיך לגמור את השביור. הוא נרדם, ותוך כדי זה שהוא ישן, הוא רואה שהוא נמצא בבית דין של מעלה, ודנים אותו. אז הוא שאל, למה אתם דנים אותי למוות? אני עדיין רוצה לגמור את החיבור של הירושלמי. אני רוצה לגמור, תנו לי בבקשה לגמור את החיבור של הירושלמי, אחרי זה אני אלך מפה. אמרו לו מהשמיים, כך הוא כותב, שאם הוא רוצה להאריך ימים, זה לא יעזור, זה מה שהוא רוצה לכתוב ביור על הירושלמי. אתה רוצה אריכות ימים, תקבל את השבת מוקדם יותר. כך הוא כותב, כך הוא מביא שמה. אמר הרב אברמסקי, מה שאמר זה כנו. אריכות ימים, מי לא רוצה? הבקשה הראשונה שלך בראש השנה. מה היא? זוכנו לחיים, אלה חפץ בחיים, אני רוצה חיים. חיים אתה רוצה? אין שום בעיה. חיים, קבל שבת קודם. אומר, אמרו בית דין של מעלה לרדווז, אתה רוצה בבקשה, תקבל שבת קודם. אז ודאי שהשבת הזאת, שכולנו עונים לפני יום הדין בשבוע הבא, נהיה ביום רביעי, חמישי, שישי, נהיה בראש השנה, כולנו צריכים להוסיף בקדושת השבת, להוסיף עוד כהנה וכהנה, כדי שיהיה לנו השפעת השבת עלינו מהשבת הזאת לימי ראש השנה. הייתי רוצה ברשותכם לעמוד על נקודה שקשורה לראש השנה, אין לנו את הזמן להאריך יתר על המידה, אבל נתחיל ברשותכם בהפטרה שנקרא בשבת זו, ההפטרה האחרונה מתוך שיבה דנחמתה, אכילונו בהפטרות, התחלנו בנחמו נחמו עמי אומר אלוקיכם, זו ההפטרה של פרשת ואתחנן, ומשם ואילך היה לנו שבע נחמות, שבע הפטרות של נחמה, אחת אחרי השנייה. בהפטרות של הנחמה, ההפטרה האחרונה זה ההפטרה של שבת זו. ההפטרה הזאת, כולנו כבר שמחים בקדוש ברוך הוא, אין לנו כבר תונות הקדוש ברוך הוא, ותומר ציון עזבני השם, והשם שכחני, והנביאים חוזרים לקדוש ברוך הוא, ואומרים לו שכנסת ישראל לא מתנחמת, ענייה סוערה לא נוחמה, והקדוש ברוך הוא אומר, אני אלך לנחם אותם, אנוכי אנוכי ומנחמכם, ואחרי שהקדוש ברוך הוא מנחם אותם, זה רני עקרה, רני ושמחי, אז ככה לאט לאט אתה, הקדוש ברוך הוא מנחם את כנסת ישראל, אחד אחרי השני, עד שאתה זר אני הכרה, ואחרי זר אני הכרה, יש לך את ההפטרה של שבוע שעבר, שקראת את הקומי, כתוב ההפטרה האחרונה שקראנו בשבת שעברה, הייתה קומי אורי, כי בא אורך, וההפטרה הזאת, זה כבר שמחים בקדוש ברוך הוא, סוס אסיס בהשם, תגן נפשי באלוקיי, כי לבשני בגדי ישע, מעיל דקאי יעתני. עד כאן הדברים. כבר שמחים בקדוש ברוך הוא. רבי צדוק הכהן מלובלין, במאמרים שלו לפרשת השבוע, כותב רבי צדוק ששיבת ההפטרות של שיבה דנחמתה בנויות על מה שנקרא הספירות התחתונות. מהם הספירות התחתונות? נקראים בשם חגת נהים. חגת נהים זה חסד, גבורה, תפארת, נצח, הוד, יסוד, מלכות. אלה שיבת הספירות התחתונות. האחרונה שבהן זה ספירת מלכות, זה האחרונה. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, כל שיבת ההפטרות, כל אחת מסמלת מידה. הראשונה חסד, השנייה תפארת, השנייה גבורה, השלישית תפארת, עד שאתה מגיע לאחרון, האחרון זה השבת. מה האחרון? השבת, סוס עשית בהשם, תגן נפשי באלוקיי. עד כדי כך, שלא רק אני אשמח בהשם, אני גם אשמח אחרים. סוס עשית, אומרים חז"ל, אני עשית, ואני גם אשמח אחרים, סוס אסיס, אני אשמח ואשמח אחרים. תגן נפשי באלוקיי, במידה של רחמים, אני אשמח גם אחרים, סוס אסיס בהשם. אבל במידת הדין, תגן נפשי באלוקיי, באלוקים אני אגל. זאת אומרת, הגענו למצב שאנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, גם על מידת הדין שהייתה עלינו. תגן נפשי באלוקיי, אני יכול לשמוח ולהבין שכל מה זה אביד רחמנה לטב אביד. אז א' כל סוס עשית בהשם, במידת הרחמים שהקדוש ברוך הוא נתן עליי, וגם תגן נפשי באלוקיי. עד כאן הדברים שאומרים רבותינו בתחילת ההפטרה. אומר רבי צדוק,
ההפטרה הזאת זו הפטרה שנקראת הפטרת המלכות. למה? היות והשבת היא האחרונה, שבת מלכות היא השבת שבעזרת השם אנחנו מתכוננים לספירה שנקראת ספירת מלכות, והספירה הזאת היא הספירה שמכינה אותנו לקראת ראש השנה. הפטרת פרשת השבוע מחולקת לשלושה פרקים, סמך א', סמך ב', סמך ג'. בסך הכל יש לנו בפרק סמך א', אנחנו קוראים שתי פסוקים, אחרי בפרק סמך ב' אנחנו קוראים 12 פסוקים, ואחרי זה פרק סמך ג' אנחנו קוראים 9 פסוקים. זה סך הפסוקים שאנחנו קוראים. אני רוצה ברשותכם לקרוא שני פסוקים בפרק סמך ג'. מי זה בא מאדום חמוץ בגדים מבוצרה? זה הדור בלבושו, צועה ברוב כוחו. אני מדבר בצדקה, רב להושיע. הפסוק הבא, מדוע אדום ללבושך ובגדיך כדורך בגד. עד כאן הפסוקים שאני רוצה לדבר עליהם. הפסוק הזה, אני אומר בצירוף כל המפרשים, רש"י, המצודות, מארי קרא, כולם ביחד, כי כל אחד אומר משהו אחר, נחבר את כולם. הקדוש ברוך הוא יצא לנקום באדום. הקדוש ברוך הוא יצא לנקמה באדום, בלי שום מלאכים. בדרך כלל הקדוש ברוך הוא משתמש במלאכים כדי לבצע פעולות. הקדוש ברוך הוא לוקח את מלאך גבריאל, לוקח את מלאך מיכאל, הקדוש ברוך הוא משתמש במלאכי השרת, כמו שאומרת הגמרא, מסכת ברכות, דף ד', מיכאל ב-1, גבריאל ב-2, אליהו ב-4, ומלאך המוות ב-8. לכל אחד יש תפקיד, ולפי התפקיד שיש לו, כך הוא מקבל את המעופים, אותו מעוף אחד, שני מעופים, זה מה שנעשה אצל מלאכי השרת. אומר הקדוש ברוך הוא, באדום אני הולך לנקום, לא שולח מלאכים. אני לבד הולך לנקום, הנקמה, כמו שנתתי, ונתתי נקמתי באדום. הקדוש ברוך הוא לבד הולך לנקום את הנקמה באדום. כתוב כאן בהפטרה, וזו ההפטרה שנקרא אותה השבת, מי זה בא מאדום חמוץ בגדים. פתאום רואים את הקדוש ברוך הוא מגיע עם בגדים אדומים מדם, אחרי שהקדוש ברוך הוא לקח נקמה מאדום. שואלים מי זה? למה השאלה הזאת מי זה? כי הקדוש ברוך הוא תמיד הולך בבגדים יפים. הקדוש ברוך הוא יש לו בגדים מהודרים, לא שהקדוש ברוך הוא יש לו בגדים. כי הקדוש ברוך הוא אין לו גוף, ולא משיגי הגוף, ואין לו שום דמיון כלל. אבל יש מושג הזה, שהקדוש ברוך הוא יש לו בגדים. מאיפה אנחנו יודעים? כי חז"ל הקדושים אומרים שהקדוש ברוך הוא יש לו מעיל, והמעיל שלו קוראים לו בשם אז. הקדוש ברוך הוא יש לו מעיל, כך כתוב במדרש בפרשת בשלח. הקדוש ברוך הוא יש לו מעיל שכתוב עליו כל אז שבתנ"ך. אז תשמח בחתולה במחול, אז ימלא שחוק פינו, אז ישיר משה. יש לו חליפה כזאת, כך כתוב בחז"ל. בשעה שנחרב הבית, הקדוש ברוך הוא קרא את החליפה הזאת, ביצע אמרתו. אז מה הקדוש ברוך הוא צריך בגד אם אין לו גוף? אבל יש דבר כזה שנקרא, הקדוש ברוך הוא מלמד שהתעטף הקדוש ברוך הוא בטלית כשליח ציבור, והראה למשה רבינו י"ג מידות של רחמים. מה הוא התעטף כשליח ציבור אם אין לו גוף? יש דבר כזה. יש דבר כזה שלקדוש ברוך הוא יש לו בגד, והוא לובש. אומר הפסוק, הקדוש ברוך הוא אדור בלבושו. הקדוש ברוך הוא יש לו בגדים יפים. מעמד הר סיני ראו אותו כזקן מלא רחמים. אז מה פתאום הקדוש ברוך הוא פתאום נראה עם בגדים אדומים? מה שנקרא ספוגים בדם? שואלים, מי זה בא מאדום חמוץ בגדים? מי זה שנראה בדמות הזאת שכל כולו מלא בדם? מה הם שואלים? אולי מדוע אדום ללבושך ובגדיך כדורך בגד? אולי דרכת ענבים, עשית ענבים, וענבים היו ענבים בצבע אדום, ודרכת עליהם, ואז התיז עליך מהמיץ של הענבים, ולכן הבגדים שלך התרחכו בצבע אדום. והם שאלו, מדוע אדום ללבושך ובגדיך כדורך בגד? זאת השאלה. טוב, אלה הדברים, עכשיו ניכנס בסייעתא דשמיא לתוך הדברים. במדרש רבה פרשה, בראשית רבה פרשה ס"ג, עשיו הרשע מבקש מיעקב אבינו, פסוקים בפרשת תולדות, מבקש עשיו הרשע מיעקב אבינו שייתן לו לאכול מן המטעמים. מה הוא אומר לו? אל ייתני נא מן האדום האדום הזה, כי עייף אנוכי. על כן קרא שמו אדום. מאז עשיו מקבל שם, השם שלו נקרא בשם אדום. אומר המדרש שם בראשית רבה ס"ג, הוא אדום ותבשילו אדום, ארצו אדומה, גיבוריו אדומים, לבושיו אדומים,
ופורע ממנו אדום בלבוש אדום. מסביר המדרש. הוא אדום שנאמר ביצא הראשון אדמוני. תבשילו אדום שנאמר על יתן עינה מן האדום האדום הזה. ארצו אדומה שנאמר ארץ השעיר שדה אדום. גיבוריו אדומים שנאמר מגן גיבורים מועדם. פסוק בספר נחום. לבושו אדום שנאמר אנשי חיל מתולעים. ותולעת כאדום כמו שנאמר אם יעדימו כתולה, כצמר יהיו, אז בגדם, אז אנשי חיל מתולעים. הוא פורע ממנו אדום. מי זה אדום? הקדוש ברוך הוא, שנאמר דודי צח ואדום. בלבוש אדום, שנאמר מדוע אדום ללבושך. עד כאן הדברים שיש לנו בדברי רבותינו במדרש. רואים אותו, שהקדוש ברוך הוא מגיע בלבוש אדום, ושואלים מי זה? מי זה שהגיע בלבוש אדום? מי זה שואל את השאלה הזאת? את השאלה הזאת שואלים מלאכי השרת. אז בואו ננסה בעזרת השם להסביר את הדברים. בתנא דאליהו זוטא, בפרק י"ט, מופיע שמלאכי השרת, הממונים על השירה, יוצאים, רוצים לשיר לקדוש ברוך הוא שירים. הם שרים לו ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, ושרים לו קדוש, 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 הם שרים לו שירים. הם באים לפני כיסא הכבוד ורוצים לשיר לו שיר, והקדוש ברוך הוא לא נמצא שם. הקדוש ברוך הוא לא יושב על כיסא כבודו. באותה שעה באים מלאכי השרת ומבקשים לומר שירה לפני הקדוש ברוך הוא, ואין מוצאים אותו. הם לא מוצאים את הקדוש ברוך הוא. מה הם עושים? הולכים אצל הים. המלאכים הולכים לים ושואלים את הים, נראה לך הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא אולי אצלך? כתוב בפסוק, כה אמר השם הנותן בים דרך ובמים עזים נתיבה. אולי הקדוש ברוך הוא נמצא פה? אומר להם הים, מיום שיבש הקדוש ברוך הוא אותי והעביר בניו בתוכי, שוב לא ראיתי. ראיתי אותו בשנת 2448, בשעה שהקדוש ברוך הוא ציווה עליי לחצות בפני עם ישראל, מאז לא ראיתי אותו. איפה הוא ראה את הקדוש ברוך הוא? כתוב בחז"ל הקדושים שמשה רבינו בא ורצה להכות, את הים, הים לא היה מוכן להיבקע. הקדוש ברוך הוא אמר, נטה את ידך על הים ופקעהו. הים אומר לו, אני לא נפקע. אומר לו, למה? אומר, אתם ברחתם לפני הזמן. הקדוש ברוך הוא איתה איתי תנאי בששת ימי בראשית, שמה? הוא איתה איתי תנאי, שברגע שעם ישראל יוצאים ממצרים, אני נפקע בפניהם, שנאמר, וישב הים לפנות בוקר לאיתנו, אל תקרי לאיתנו, אלא לתנאו. תנאי, הקדוש ברוך הוא בששת ימי בראשית, שיגיעו, ייבקעו בפניו. אומר הים, רבותיי, אני לא נפקע. הקדוש ברוך הוא אמר לי בשנת 2638, תיבקע. עכשיו לא, עכשיו השנת 2448. ברחתם 190 שנה לפני הזמן, אני אין לי אישור להיבקע. יש מקומות שאתה נכנס עם כרטיס, אם אין לך הכרטיס שלך לא מכוון, אתה לא יכול להיכנס, אני עובר, אני נמצא באיזשהו מקום, אני נכנס רק עם כרטיס. אני שם את הכרטיס, אז נפתח הדלת. נו, לא אין לך כרטיס, אתה לא נפתח. אם אני מגיע היום ששם אני לא נמצא, אני יכול לצעוק חי וקיים ולהראות את הפנים שלי במצלמה, הוא לא מזהה אותי ממטר. אני צריך להתקשר לקב"ט, קוראים לזה, קצין ביטחון, ואני אומר לו, הלו, הגעתי היום, מה קרה שהגעת היום? הוא אומר, כי מחר זה צום, ואני לא מדבר בצום, על קיבה ריקה עושים רק צילומי רנטגן, אז באתי קודם, זה הכל. אז הוא עושה במחשב, עושה את זה, אומר, עכשיו תלחץ ותיכנס. המחשב לא מזהה, לא פותח לך את הדלת. יוצא שמה? יוצא שאתה תלוי במה שממוחשב. אומר הים, אני קיבלתי הוראה 2638 לבריאת העולם להיבקע. ברחתם קודם, תישארו פה, אין לי הוראה, אלא אם כן תביא הוראה אחרת. הולך משה רבינו לקדוש ברוך הוא ואומר לו, הים לא מוכן להיבקע. אומר הקדוש ברוך הוא, בוא איתי, שנאמר, ויוליך, כתוב, מוליך לימין משה. הקדוש ברוך הוא בא עם משה רבינו. באותו רגע שהים רואה את משה רבינו, מה קורה? הים ראה, איך שהעם ראה את הקדוש ברוך הוא ברח. הים ברח מפני הקדוש ברוך הוא. אז זה מה שכתוב כאן, מה? אומר לו הים, מיום שייבש אותי הקדוש ברוך הוא. שמה? ברגע שהים בא לעזור למוישה רבנו, הוא ייבש אותי. ברגע שהוא ייבש אותי, מאז לא ראיתי אותו. זהו, זה מה שקרה בים. בים כידוע לכולם, הקדוש ברוך הוא העניש את המצרים מידה כנגד מידה, יאכלה מוקקש, כמו עופרת, ידמו כאבן, כל אחד ואחד בעונש שלו. המלאכים רצו להעניש אותם כולם בבת אחת, כמו שכתוב ברבי רבשל. ידוע לכולם, כשסנחריב הגיע לירושלים,
הוא הגיע עם עשרות מיליוני חיילים, כאשר מה שנקרא מפגעי אוגדות, היו 185,000 ראשי אוגדות. מה שנקרא ראשי הצבא, 185,000. הגיעו 185,000 ראשי אוגדות, באותו רגע שהם באו, ראו את ירושלים, אמרו, מה? ירושלים, בשביל זה הבאנו עשרות מיליוני חיילים? נלך לישון, מחר בבוקר נקום, כל אחד מהחיילים יעשה תפוע על ירושלים, ייתן יריקה, ייבש אותה, הם יטבעו ברוק של החיילים. מה קרה? בלילה הלכו לישון, חזקיה אמר לקדוש ברוך הוא, אני ישן על מיטתי ואתה עושה לי נס. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אומרים חז"ל בגמרא סנהדרין, השמיע להם הקדוש ברוך הוא מה? שירת מלאכי השרת. שירת כוכבי בוקר. המלאכים שרים שירה בבוקר, המלאכים שמעו את השירה הזאת, החיילים של סנחריב, כל החיילים מתו. חוץ מכמה חיילים, סנחריב חזר בחזרה, אבל כולם מתו. בבוקר חם חזקיה מצא את כולם בגרים מתים. כולם, בן פורת יוסף, בגרים מתים. הקדוש ברוך הוא לא צריך לעשות שימוש בביפרים. הוא יכול לחסל את כולם בבלדה. הוא משמיע להם שירים, וכולם מתים. בקרוב בימינו ישמיע גם לחיזבאללה וגם לטרללה וגם לסינואר שיר אחד בבת אחת, כולם ביחד, וגם לרפסנג'ני, קוראים לו שם, כולם ישמעו אותו שיר, ובעזרת השם כולם בגרים מתים, בעזרת השם. המשיח אוטוטוט מגיע, ישמיע לכולם שיר אחד, ושם נשיר שיר חדש, ובעזרת השם כולם יעבדו מן העולם. רק תחכו קצת סבלנות. טוב, בקיצור, זה מה שקרה. אומרים חז"ל, כך אומר הרבי רבשל, כשהקדוש ברוך הוא בא בים סוף ביחד עם משה רבינו, אמרו המלאכים, למה צריך את הים? נשמיע על המצרים שירים, כולם ימותו, וזהו. ביקשו מלאכי השרת לומר, אמר להם הקדוש ברוך הוא, מעשה ידיי טובים בים, ואתם אומרים שירה? מעשה ידיי, אומר הרב הרבשל, זה לא הפשט כמו שאתה מבין. מעשה ידיי טובים בים, את הילדים שלי, איך הם הרגו? זרקו אותם לים, אז אני אשמיע להם שירים? הם זרקו את הילדים שלי בים, אני מעניש במה? מידה כנגד מידה. הם זרקו אותי לים, אני זורק אותם לים, במידה כנגד מידה. אומר המדרש, הלכו לים, אמרו, ראית את הקדוש ברוך הוא? לא רע. הלכו אצל הר סיני, ואומרים לו, נראה אליך הקדוש ברוך הוא? למה? כתוב בפסוק, השם מסיני בא וזרח מסרלם, הוא הופיע מהפרן, ואתה אומר בעוד קודש, אולי הוא אצלך? אומר הר סיני, מיום שנגלה הקדוש ברוך הוא עליי, ונתן לי את התורה עליי לעמו ישראל, והוא החתן, הקדוש ברוך הוא החתן, ומשה הוא השושבין, והתורה הקלה, מאז לא ראיתי אותו. ראיתי אותו רק כשהוא ירד על הר סיני, זכיתי לראות את הקדוש ברוך הוא. הלכו המלאכים אצל ציון, הלכו לבית המקדש. אומרים לה, ציון, נגלה לך הקדוש ברוך הוא, שנאמר כי בחר השם בציון, איבה למושב לו, אולי הוא אצלך. אומרת להם, ציון, מיום שסילק הקדוש ברוך הוא את שכינתו מתוכי, והחריב את ביתו ושרף את היכלו, שוב לא ראיתי. מאז לא ראיתי אותו. פוגש אותם ישעיהו הנביא, פוגש את המלאכים, ושואל אותם, מלאכים, את מי אתם מחפשים? אומרים לו המלאכים, את הקדוש ברוך הוא אנחנו מבקשים. רוצים לשיר לו שירים, הוא לא במקום. מה אנחנו עושים? אומר להם ישעיהו הנביא, עכשיו יצא מאדום. הקדוש ברוך הוא לא נמצא עכשיו במקומו, הוא הלך לתקיפה באדום, הוא הלך לתקוף את האדומים, שנאמר, מי זה בא מאדום חמוץ בגדים. הקדוש ברוך הוא הלך לאדום לתקוף אותם, לכן הוא לא בא. אומר הפסוק, אני מדבר בצדקה, רב להושיע. באותה שעה באים מלאכי השרת, ומוצאים את הקדוש ברוך הוא, ורואים את בגדיו אדומים. הם רואים שהקדוש ברוך הוא עם בגדים, כולם אדומים מדם. מיד שואלים את הקדוש ברוך הוא, מדוע אדום ללבושך? למה הבגדים שלך אדומים מדם? ובגדיך כדורך בגד. אולי דרכת ענבים, והענבים היו ענבים אדומות, ולכן זה השפריץ עליך, לכן הבגדים שלך אדומים. אומר הקדוש ברוך הוא, לא, מה פתאום? גד קטנה הייתה לי. יש גרסה, בת קטנה הייתה לי. והיות והם פגעו בעם ישראל, אז אני מעניש אותם. זה האנשה, אני לבד הולך להעניש אותם. נו, נשאלת השאלה, רבותיי, למה הקדוש ברוך הוא לא משתמש במלאכים? תשימו לב לאיפה הלכו לשאול שאלות. לאיפה הלכו לשאול שאלות? את ים סוף, הלכו לשאול הר סיני ובית המקדש. למה? כי בשלוש מקומות האלה הקדוש ברוך הוא עשה לבד בלי מלאכים. מה זה הר סיני? מה זה יציאת מצרים? יקיעת ים סוף, זה המשך של יציאת מצרים. אני ולא שרף, אני ולא מלאך, אני ולא אחר, אני לבד. אומר הקדוש ברוך הוא ים סוף, אני עושה לבד, אני לא שולח מישהו אחר.
אמר למשה רבנו שייתה את ידו, אבל מי שעשה זה הקדוש ברוך הוא. אני לבד, אומר הקדוש ברוך הוא, מה? נתתי תורה בהר סיני. אני ירדתי על הר סיני. לא העברתי את זה על ידי מלאך שיעביר להם. אז זה גם אני. אותו דבר גם מה? מצאנו גם בבית המקדש הקדוש ברוך הוא. אז אם ככה, איפה הלכו? הם יודעים תמיד שהקדוש ברוך הוא שולח מלאך. איפה הוא לא שולח מלאך? לא בהר סיני, ולא בקריאת ים סוף, ולא בבניין בית המקדש. איפה הקדוש ברוך הוא נמצא? אומר הקדוש ברוך הוא, כאן אני לא שולח מלאכים, אני הולך לבד לעשות נקמה בגויים תוכחות בלאומים. אני אבוא נקמה עם הדומאים האלה, עם האיראנים האלה, אל תדאגו. אני אקח אותם כל העיתולות ביחד, אני לבד הולך לטפל בהם. לא צריך שליחים של המוסד, אני הולך לטפל בהם באופן ישיר. למה? אתה יודע למה? אני מדבר בצדקה, רב לא הושיע. אני לבד הולך. למה? אני מדבר בצדקה, רב לא הושיע. שואלים חז"ל במדרש, ילקוט שימוי נרמת, קוף חף זין, קוף, תף קוף זין. זהו שאמר הכתוב, בעת ההיא יעמוד מיכאל. פסוק בספר דניאל, פרק י"ב. לעתיד לבוא באים שרים ומקטרגים על ישראל. ואומרים לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, וכי יש לך משוא פנים. איך אתה, יש לך דבר כזה שאתה נושא פנים לישראל ולא לאומות העולם? אם תגיד שעם ישראל נראה יותר טוב, אני מבין שאתה נושא להם פנים. אבל אם הללו עובדי עבודה זרה, הללו עובדי עבודה זרה, למה אתה נושא פנים לישראל? אם הללו מגלה עריות, והללו מגלה עריות, למה אתה נושא פנים לישראל? אם הללו שופכי דמים, והללו שופכי דמים, למה אתה נושא פנים לישראל? ככה שואלים את הקדוש ברוך הוא. מיכאל, שר ישראל, כידוע לכולם, בני עדות המזרח, אומרים את זה כל יום לפני הקורבנות, מיכאל, שר ואפוטרופוס של ישראל. אומרים אותו בתפילת נעילה, מיכאל, שר ישראל, נו, הפיוט המפורסם ששרים בתפילת נעילה. מיכאל הוא השר של ישראל. אומר הקדוש ברוך הוא למיכאל, נו, תענה להם תשובה. ומיכאל משתתק. מיכאל, סנגורם של ישראל, משתתק. אומר לקדוש ברוך הוא, מיכאל, השתתקת? מה קרה לך? למה אתה לא עונה להם? ואין אתה מלמד סנגוריה על בניי? למה אתה לא מנגן סנגוריה על הבנים שלי? חייך, אם אתה לא מלמד, אני אלמד. חייך שאני מלמד ומדבר עליהם בצדקה ומושיען, שנאמר, אני מדבר בצדקה רב להושיע, אני הוא זה שהולך לדבר עליהם בצדקה ויושיע אותם. איזה צדקה? מביא המדרש, חד אמר בצדקה שעושים אחד עם השני, ברגע שהיהודים נותנים הרבה צדקה, זה מביא עליהם ישועות גדולות, כמו שנאמר, צדקה תציל, מה, וציון במשפט תיפדה, ושביה בצדקה, ותשובה ותפילה, וצדקה מעבירים את רוע הגזרה, ברגע שאתה נותן צדקה, אחד לשני, איך כותב הרמב"ם, הלכות מתנות עניים, זה מראה שאתה בן של הקדוש ברוך הוא, למה אתה בן של הקדוש ברוך הוא? אומר הרמב״ם, אם אח לא ירחם על אח, מי ירחם? ברגע שאתה דואג לאח שלך, אם אתה דואג לאח שלך, סימן שאתה איתו ביחד מחובר. זה חלק אחד. אחד אמר לא. אחד אמר, ואני מדבר בצדקה, אני מודה לכם את הצדקה שעשיתם ממי. איפה עשו צדקה עם הקדוש ברוך הוא? שאלמלא שקיבלתם את התורה, אלמלא כן היכן הייתה מלכותי? זה שעמדתם בהר סיני, ואמרתם נעשה ונשמע, אני חייב לכם על זה הכרת הטוב. תודה רבה. בזה אני לא אשכח לכם בחיים. אני מדבר בצדקה, ורב לא הושיע. הצדקה שעשיתם איתי, שאמרתם נעשה ונשמע, שהסתובעתי עם התורה אצל כל האומות, שאלתי, אתם רוצים את התורה? מה כתיב בה? אתם רוצים את התורה? מה כתיב בה? אתם רוצים את התורה? מה כתיב בה? לא תרצח, לא תנאף, לא תגנוב, לא מתאים להם. עם ישראל רוצים את התורה? בטח, נעשה ונשמע. מיד מקבלים את התורה. יוצא רבותיי, שזה הקדוש ברוך הוא שומר עלינו, והקדוש ברוך הוא מגן עלינו, מאיזה כוח? מה הכוח שמגן עלינו? הוא כוח אחד. מה הכוח? הכוח דקה שאנחנו, הקדוש ברוך הוא חייב לנו, שקיבלנו את התורה. עד כאן הדברים שאומר המדרש. אם ככה רבותיי, בואו ניכנס ברשותכם לעמוד דבר נפלא. אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם. פרשת השבוע, כמו שאמרנו, רומזת ענייני ראש השנה. היום זה ראש השנה. מתי נאמרה הפרשה הזאת? רש"י אומר, משה רבינו אמר אותה ביום מותו. אתם ניצבים היום, אומר רש"י, ביום פטירתו, מלמד שכינסה משה לפני הקדוש ברוך הוא ביום מותו להכניסם בברית. הוא גם אומר, אתם ניצבים היום, היום אמר משה רבינו, בן 120 שנה, אנוכי היום, לא אוכל עוד לצאת לבוא.
אומר על זה צוותי חכמים, זה גם מובן שזה ככה, למה? כי אם ככה, מה מיוחד? אם אתה מדבר על סתם יום, מה מיוחד? היות והוא הולך להסתלק מן העולם, אז לכן הוא מדבר איתם היום. כך כותב צוותי חכמים. הרמב"ן כותב, לא. צריך לחזור בחזרה לתחומש, תחילת חומש, דברים. מה כתוב? ויהי ב-40 שנה, ב-12 חודש ואחד לחודש, דיבר משה אל בני ישראל. מתי זה קרה? בראש חודש שבט. למה? כתוב ויהי ב-40 שנה, ב-12 חודש ואחד לחודש. אחד לחודש זה א' בחודש. מה זה ב-12? 11 חודש. למה? אם הכתוב 12, פירוש הדבר שזה חודש אדר. אבל אם כתוב ה-12, הוספת עוד אחד. ברגע שהוספת עוד אחד, כל המוסיף גורע. ברגע שהוספת, אז נהיה 11. אז מתי זה? ראש חודש שבט. זה הראש חודש שבו משה רבינו התחיל לדבר אל כל ישראל. אומר הרמב"ן, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם. מתי ניצבו, מתי זה קרה? בראש חודש שבט. ראש חודש שבט זה הזמן שמשה רבינו דיבר אל כל ישראל. אלה הדברים שאומר הרמב"ן. עמדו לפני הקדוש ברוך הוא כדי לעמוד בברית השם, כדי לקבל תורה, בביאורה נאספו אליו. בספר שנקרא בשם בים ברך, הוא מביא בשם ספר ברכת שמואל, כך הוא מביא, שהפרשה הזאת, הוא מצאתי, כך כותב ברכת שמואל, הוא מצאתי בספר של מוהרר נתן שפירא זצ"ל. רבי נתן שפירא זה בעל המגלה עמוקות. אומר המגלה עמוקות, שהפרשה הזאת נאמרה לעם ישראל בראש השנה שלפני פטירת משה רבינו. כמה זמן לפני שנפטר משה רבינו? הוא נפטר בזין באדר. ראש השנה זה 5 חודשים ושבוע לפני פטירת משה רבינו. אז אמר, אתם ניצבים היום, כי היום רומז לראש השנה. זה היום, זה קרה בראש השנה. כמו שאומר הנביא, ויהי היום ויבוא אלישע אל שונם, היה ראש השנה. ונאמר בספר איוב, כתוב, ויהי היום ויבוא בני האלוקים להתייצב על השם, ויבוא גם השטן בתוכם. אם ככה, ויהי היום זה ראש השנה. אמר את זה משה רבינו בראש השנה. מי עומד לדין? אומר, כולנו עומדים לדין. מי? ראשיכם שבטיכם, אלו הצדיקים הגמורים, ואחר כך כל ישראל, אלו הבינונים, מחוטא בצאך, עד שואב ממך, אלו הרשעים הגמורים. אומר ברכת שמואל, שמשה רבינו נפטר בזין באדר, אבל אתם ניצבים, נאמר להם מתי? אתם ניצבים, נאמר ביום ראש השנה. עד כאן הדברים. אני רוצה ברשותכם לעמוד על נקודה נפלאה בסייעתא דשמיא ולבאר אותה. בספר בעל הטורים, בפרשת השבוע, כותב בעל הטורים, אתם ניצבים היום, רומז למה? למעמד הר סיני, שנאמר והתייצבו בתחתית ההר. המילה אתם ניצבים, המילה נמצאת כמה פעמים בתורה, אבל כאן זה רומז, ונאמר והתייצבו בתחתית ההר. בספר באר משה של הרבי מאוז'רוב, הוא מביא בפרשת השבוע מדרש לקח טוב, אומר, אמר להם משה רבינו, אתם ניצבים היום, בואו וראו ואגידה לכם, עד כמה יציבות התייצבתם בתחילה, כמה פעמים הקדוש ברוך הוא הציב אתכם בעולם. בתחילה על הים, בתחילה הקדוש ברוך הוא שם אתכם על הים, שנאמר, התייצבו וראו את ישועת השם. ואחר כך התייצבתם לקבל את התורה, שנאמר, והתייצבו בתחתית ההר. ואתה, אתם ניצבים היום כולכם, לפני השם אלוקיכם, פירוש הדבר שהמילה מתייצבים, אתם ניצבים, רומז למה? רומז לעניין של מעמד הר סיני. עם אלה הדברים, אני רוצה ברשותכם להיכנס בעזרת השם, יתברך, לעבודת ראש השנה. כדי להבין למה אני חותר להגיע, נפתח ברשותכם במאמר חז"ל, שכולנו מכירים אותו. אומרת הגמרא, בארבעה פרקים העולם נידון, בפסח על התבואה. בשבועות על פירות האילן, בסוכות נידונים על המים, ובראש השנה כל באי עולם עוברים לפניו כבני מירון, שנאמר, היוצר יחד ליבם והמבין את כל מעשה. אומרת הגמרא שם בראש השנה, אומר רבי יהודה משום רבי עקיבא, מפני מה אמרה תורה אביהו עומר בפסח, מפני שהפסח זמן תבואה הוא. אמר הקדוש ברוך הוא, אביהו לפניי עומר בפסח, כשתתברך לכם תבואה שבשדות. מפני מה אמרה תורה, הביאו לפניי שתי הלחם בעצרת, מפני שעצרת זמן פירות האילן. אמר הקדוש ברוך הוא, עלי לפניי שתי לחם בעצרת, כדי שיתברכו לכם פירות האילן. ומפני מה אמרה תורה, נסחו לפניי מים בחג, אמר הקדוש ברוך הוא, נסחו לפניי מים בחג, כדי שיתברכו לכם גשמי שנה.
ואמרו לפניי, מלכויות יכונות ושופרות, מלכויות כדי שתמליכוני עליכם, זיכרונות כדי שיעלה זיכרונכם לפניי לטובה, ובמה? בשופר. ראש השנה, יום המלכת הקדוש ברוך הוא בעולם. איך ממליכים אותו? אמרו לפניי מלכויות זיכרונות ושופרות, וחוץ מזה, ובמה? בשופר. עד כאן הדברים. רבותיי, בעזרת השם, לפני שניגש לתקיעת שופר, אחרי שנאמר למנצח לבני קורח מזמור, בהתרגשות גדולה, נאמר את הפסוק. יש כמה וכמה פסוקים שאומרים אותם, בתחילה אומרים שישה פסוקים שזה קרא שטן. זה התחלה, ואחרי זה אומרים פסוק אחד. אשרי יום יודעי תרועו, אשרי עם יודעי תרועה, השם באור פניך יהלכון, זה הפסוק, תהילים פיתת. שואל המדרש, פרשס אמר, שואל המדרש, וכי אין אומות העולם יודעים להריע בשופר? אשרי העם יודע תרועה. רק עם ישראל יודע לתקוע בתרועה. וכמה קרנות, וכמה בוקינוס, וכמה חצוצרות, וכמה שופרות יש להם לאומות העולם. אשרי העם יודע תרועה. מה זה אשרי העם יודע תרועה? כולם יודעים לתקוע בתרועה. חסר להם כלי נשיפה? מה נשיפה? קלרינט וחצוצרה ובריטון וסקסופון וטרומבון. בקיצור, אתה רואה כאלה בתזמורות, יש להם פה כזה שמנפחי בלונים, ככה כזה אחד, יודעים לתקוע יותר טוב מאשר עם ישראל. אז מה, הם לא יודעים לתקוע? אשרי העם יודעי תרועה, רק הם יודעים לתקוע? תיתן לכל אחד בפילרמונים שעובד בכלי נשיפה, יתקע לך מה שאתה רוצה, תשים לו בתווים, טו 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 מהר, יעשה לך איזה צ'יק צ'ק, רק תכף לחתום לו בתווים, כי הוא לא יודע מה לעשות. אם הוא תימני זה יותר חלק, הוא רק עושה ככה והכל בסדר גמור. אז תכתוב לו נענע לפני השימוש והכל טוב. אז מה אתה רוצה? אשרי העם יודע תרועה, השם באור פניך. מה קרה? אשרי העם יודע תרועה, אנשים אחרים לא יודעים לתקוע. איי איי רבותיי, אומר המדרש דובר נוירו, אשרי העם שיודעים לפתות את בורם בתרועה, אשרי העם שיודעים לפתות את הקדוש ברוך הוא בתרועה. שמעתם? לפתות את הקדוש ברוך הוא בתרועה. רבותיי, הקדוש ברוך הוא שומע שופר, מה הוא עושה? אשרי עם שיודעים לפתות את בורם בתרועה, הוא שומע את התרועה שלהם, הוא עובר מכיסא דין לכיסא רחמים. הוא מתמלא עליהם רחמים, והופך להם מידת הדין למידת הרחמים. ומתי? באחד לחודש השביעי. רבותיי, אשרי עם שיודעים לפתות את בורם. פיתוי זה שקר, פיתוי זה לא אמת. מה כתוב בפסוק? וכי יפתה איש בתולה. מה הוא מפתה אותה? עובד עליה, משקר אותה, שהוא המיליונר של העולם. הוא סידר עם החבר שלו, שהוא עובד ליד מגדלי בסר, יש לו חבר שהוא איש תחזוקה במגדלי בסר, אומר, שמע, אני עובר עכשיו עם אחורה בפגישה, אני רוצה להגיד לה שקומה 17 שייך לי, אם אני נותן לך את הצנצור, תוריד את הטקע. נכון? עובר איתה, אומר, אתה יודע, את הקומה הזאת שלי, את רוצה? מחייג, הוא אומר, תראי, עכשיו אני מחבא את מערכת החשמל, זה המשרדים שלי, רוצה טק, ויעקב מתחבר, תראה מה זה, בטח יש לו ג'יפ למטה. לא ברוך השם, בסוף התברר, לא דובים ולא זבובים. עובד עליה. וכי יפתה איש בתשה בתולה. מה? אתה הולך לפתות אותה? מה זה? אתה יודע לפתות את הבורא יתברך. פיתוי זה בשקר, אומר הרמב"ן בפרשת משפוטים. אשרי עד שיודעים לפתות את בורם בתרועה, לפתות? פיתוי לקדוש ברוך הוא, אפשר לפתות אותו? מה כתוב כאן? רבותיי, הדברים האלה צריכים ביור. מה נעשה פה? כדי להבין את הדברים, בוא נראה איפה כתוב המילה הזאת פיתוי, שמדבר עליה דוד המלך בדברי תוכחה לעם ישראל, במזמור ה-ח' בתהילים. מה כתוב שמה? בשעה שעם ישראל עמד במים עד הר סיני, ואמר בקול גדול נייצא ונשמע, שאלו מלאכי השען מגילה רזה לבני, שמלאכי השרת משתמשים בו, נייצא ונשמע, שאל הקדוש ברוך הוא, מי גילה רזה לבניי? להגיד נייצא ונשמע? מי גילה את זה? מלאכי השרת, שנאמר עושה דברו, ואחר כך לשמוע בכל דברו. ועם ישראל אומר נעשה ונשמע, עוד לפני שהם יודעים מה, כבר אומרים נעשה ונשמע? איך יכול להיות דבר כזה? זאת השאלה, רבותיי. כדי להבין את התשובה, אומר דוד המלך בתהילים ע"ח. ויפתוהו בפיהם, ובלשונם יחזבו לו, וליבם לא נכון עמו. ולא נאמנו בבריתו, והוא רחום יכפר עוון. על מה הפסוק מדבר כאן? אומר דוד המלך, עם ישראל אמר שקר. מה שקר? בפיתוי. אמרנו נעשה ונשמע.
אבל זה לא היה נכון. ויפתו בפיהם, אמרו נעשה ונשמע. אבל מה קרה? בלשונם יחזבו לו, וליבם לא נכון עמו, ולא נאמנו בבריתו. אומר המדרש, שמות רבו, אומר רבי מאיר, שמות רבו פרשה מבית, יום אחד לא היו עם הקדוש ברוך הוא. עומדים בהר סיני, אומרים נעשה ונשמע, וליבם מחובר לעבודת כוכבים. עומדים, אומרים נעשה ונשמע, והלב שלהם נמצא בעבודת כוכבים. אומר המדרש, במדבור, אפילו בשעה שאומרים כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע, היו אומרים בפיהם אחד ובלבבם אחד. אומרים בפה דבר אחד ובלב דבר אחר. אז ויפתו בפיהם. פיתוי, נעשה ונשמע, זה פיתוי. כך כתוב כאן בחז"ל הקדושים. שם הופיע הפיתוי הזה. רבותיי, איפה מצאנו פיתוי? בהר סיני נקרא פיתוי. ויפתו בפיהם ובלשונם יחזבו לו. איך נפתח המעמד הר סיני? מעמד הר סיני נפתח במה? וכל שופר הולך וחזק, מוישה ידבר, והאלוקים יעננו בקול. מעמד הר סיני נפתח בתקיעת שופר. אז מה יש בשופר? ויפתו או בפיהם. אשריהם יודעי תרועה, שיודעים לפתות את בוראם. איפה עוד פיתו אותו? בנייצה ונשמע פיתו אותו. אלה הדברים. רבותיי, זה הפיתוי שמדובר כאן. אומרת הגמרא במסכת תענית דף ח', אומרת הגמרא, אמר רב עמי, אין תפילתו של האדם נשמעת, אלא אם כן משים נפשו בכפו, אלא אם כן הוא מכוון בתפילה. שנאמר, ניסה לבבנו אל כפיים. אומרת הגמרא, מה? רק אם הוא מכוון בתפילה? והרי כתוב בפסוק, מה כתוב בפסוק? ויפתוהו בפיהם, ובלשונם יחזבו לו, וליבם לא נכון עמו, ולא נאמנו בבריתו, ואף על פי כן, ברוך הוא מכפר עוון. מה מתרצת הגמרא? כאן ביחיד, כאן ברבים. ביחיד צריך לכוון את הלב, ברבים לא. רבים, אף על פי שאמרו בפיהם, בשונם, ברוך הוא מכפר עוון. כך אומרת הגמרא. רבותיי, אני רוצה להבין מה מונח כאן בפיתוי הזה, מה הסוד הטמון כאן. עוד שתי שאלות, לפני שניגש ליישוב הדברים, ונוכל לגשת בעזרת השם לעבודת ראש השנה. בעזרת השם, בראש השנה, בליל ראש השנה, למי שנוהג בלילה הראשון, למי שנוהג בשתי לילות, למי שנוהג בכל ארבע סעודות, כל אחד יעשה כמנהג בית אבותיו, נוהגים לאכול סימנים בליל ראש השנה. בליל ראש השנה הראשון כולם אוכלים. יש כאלה שאוכלים גם ראשון וגם שני, ויש כאלה שאוכלים כל הארבע ארוחות. כל אחד ואחד יעשה כמנהג בית אבותיו. אומרת הגמרא בקריטות, היות וסימן המילתא, לכן יאכל אדם קרא, אומרת הגמרא, ורוביה, וסילקה, וקרתי ותמרי. כך אומרת הגמרא, חמישה דברים מדינא דגמרא. במקום אחר אומרת הגמרא, מסכת אוריות, אומרת הגמרא שלא צריך לאכול. אתה יכול להסתכל על זה, למח זה, כך אומרת הגמרא. נו, אז למח זה או למיכל? אומר הבן איש חי, אומר זה שניהם. כל אחד יעשה מה שהוא יכול. מי שיכול, יאכל. מי שלא יכול, מסיבות כאלה ואחרות, יש לו סוכר, יש לו מלח, הוא עשה טבעת של אחשוורוש, מה שנקרא, הסיר את טבעתו, והוא לא יכול לאכול, אז רק יסתכל על זה, ויגיד, אומר רב שריי דיבילצקי, אם אתה לא אוכל, אל תגיד תהי רצון בשם ומלכות. תגיד, תהי רצון שיקרתו שוננו. תתקל על הקרתי, תגיד. תהי רצון ש... אל תגיד שם השם. רק אם אתה עומד, תגיד, תהי רצון לפניך, השם אלוקינו, אלוקי ואלוקי אבותיי, אלוקי, תגיד, רק בשם, רק אז תגיד שם השם. טוב, אבותיי, חמשת הדברים מדינא דגמורא. בא רמו, סימן תף, קו, פי, גימל, כותב הרמו, נוהגים לאכול תפוח בדבש, ואומרים, תתחדש עלינו שנה טובה ומתוקה. יפה מאוד, כך כתוב. לוקחים תפוח, תמים אותו בדבש, ואומרים שתחדש עלינו שנה טובה ומתוקה. רבותיי, דבש הוא הדבר הכי מתוק שיש, נכון? ככה אמר שמשון בחידה שלו, נכון? מה הוא אמר? מה יש יותר מתוק מדבש? הכי מתוק. יש דבר יותר מתוק מדבש, וזה גמרא, נכון? גמרא יותר מתוקה, כתוב מתוקי מדבש ולא יפצופי. הגמרא יותר מתוקה, הרבה יותר מתוק מזה וגם לא עושה סכרת, יש לזה שני פלוסים. חוץ מזה, זה גם לא נמאס לך, יש לזה כמה פלוסים בגמרא. אבל זה מה שכתוב, מתוקי מדבש ולא יפצופי. טוב, רבותיי, יש כאלה שנוהגים כמו כף החיים, לא שמים דבש על השולחן. למה? הוא אומר שדבש זה דינים, לשים על השולחן סוכר. סוכר לשים, מטבילים בסוכר, יש כאלה שעושים, מבשלים את זה במי סוכר, יש כאלה שמים מי סוכר, כל אחד יעשה כמנהג בית אבותיו, העיקר שיהיה לכולם שנה טובה. טוב, רבותיי, למה תפוח? שתחדש עלינו שנה טובה ומתוקה.
אילו הרמו היה שואל אותי, הייתי אומר, תיתן להם הוראה לאכול תמר מג'הול. אכלתי פעם מג'הול, כזה אחד גדול, זה גם תמר, וזה גם מתוק. התורה לא קוראת דבש לדבורים. למי קוראים דבש בתורה? תמרים. זה תמרים, נכון? ארץ, זבת, חלב ודבש, הם לא מקבלים לדבורים מהכברות. מקבלים לתמר. תיקח תמר, תשים אותו מול האור, תבדוק שאין שם ברחשים וכל מיני כאלה. תפתח אותו ותגיד, היא רצון שתחדש עלינו שנה טובה ומתוקה כתמר. איזה יופי, במפורד. תמר מג'הול זה מתוק, חבל על הזמן. אתה שם בתוכו גם אחד שם, קוראים איזה פקן אחד, זה פצצת אנרגיה. זה שנה טובה וחזקה במפורד יוסף. למה אתה ללכות תפוח בדבש, תחדש עלינו שנה טובה ומתוקה? מה הכנס פה תפוח באמצע העניין הזה? טוב. שאלתי פעם מי שאומר, אדוני, אוכלים, אל תשאל למה. תאכל, הכל בסדר. אבל אני רוצה להבין מה מסתתר כאן מאחורי העניין הזה. תגיד, השתמשת בתמר שאיתם הוא שוננו. אז תאכל שני דברים, גם איתם הוא שוננו, וגם תעשה שנה טובה ומתוקה. אתה יכול להשתמש גם במשהו אחר לאיתם הוא שוננו. למה דווקא להשתמש בתפוח בדבש? השאלה הזאת, שאלת אגרו. אגרו מווילנה שואל את זה. אגרו שם בשולחן ערוך, בצד, כותב אגרו. ולמה אוכלים תפוח בדבש? לפי שבליל ראש השנה קיבל יצחק אבינו, נתן ליעקב אבינו את הברכות, הוא בא ואמר לו, אתה רוצה לברך, הלכה רבקה, לך תביא לי שני גדיי עיזים. רש"י כותב, מתי זה היה? אומר רש"י, בליל הסדר. אומר הגאון מווילנה, לא, איתה בזוהר שזה היה בליל ראש השונה, אז זה היה. הביא לו שני גדיי עיזים, ועד כשהוא הגיע, אומר, מי אתה? לא מכיר אותך. הכל כל יעקב הידיים ידי עשיו, אומר, גשנה, בני והמושחה, אתה זה בני עשיו, אם לא, הוא ניגש אליו, הריח אותו, איזה ריח ריח הוא הריח? ריח בגדיו, כריח שדה, אשר ברכו השם, אומרת הגמרא במסכת תענית, איזה ריח היה לו? ריח של חקל תפוחין, כך אומרת הגמרא, כריח שדה, איזה שדה? יכול להיות תות שדה? הריח שהוא הריח, הריח של חקל תפוחין. אומר הגאון מווילנה, היות וכל מה שקיבלנו את הברכות, היה כי הוא הריח ממנו ריח של תפוחים, אז תיקח תפוח ותגיד, ריבונו של עולם, תחדש עלינו שנה טובה בריח של תפוחים. למה תפוחים? כמו שיצחק אבינו בירך את מה? בירך את יעקב אבינו, ויתן לך אלוקים מטל השמיים, משמני הארץ ורוב דגן ותירוש שעבדוך עמים. כל הברכות, בעזרת השם, בזכות שתאכל תפוח, תזכיר לקדוש ברוך הוא את הברכה של יצחק אבינו, שזה מידת הדין. אם אתם רוצים לראות את הזוהר הזה, במחזורים שיש זוהר, לפני תקיעת שופר, שם זה מופיע הפירוש הזה בהרחבה גדולה. טוב, רבותיי, עוד שאלה אחת בעזרת השם, ונוכל לגשת לביור העניין. בעזרת השם, במוצאי שבת הבא עלינו לטובה, בני עדות אשכנז יתחילו לבקש סליחות. מתחילים לומר סליחות, בני עדות ספרד, כבר יש להם את זה כבר 25 ימים, אנחנו מתחילים בעזרת השם במוצאי שבת. 4 ימים, זמן של בדיקת בהמה, 4 ימים, ומתחילים במוצאי שבת. הפיוט מתחיל, במוצאי מנוחה, כי דמנוך התחילה. זה ההתחלה, במוצאי מנוחה, זה ההתחלה, מוצאי מנוחה, כי דמנוך התחילה. רבותיי, רוצים להתחיל סליחות, למה דווקא מוצאי שבת? תחליט, אם אתה רוצה ביום בריאת העולם, אז תתחיל בחפי, אתה רוצה שבוע קודם, למה מתחילים במוצאי שבת? למה מוצאי שבת? ודאי, מוצאי שבת, ישנת טוב בשבת, אתה מוצאי שבת, יכול יותר עד 12:30. ברוך השם, אני רואה בני עדות המזרח, 12:30, כל לילה, עד 1:30, שעה סליחות, כולם ערנים, אחר כך יושנים, אבל אתה ער, ברוך השם, סליחות, כאן 4 בבוקר, היום קצת התקשה המצב, עושים גם בצהריים, ראיתי, אחרי צהריים, יש כל מיני מוטציות בגלל הקורונה, אבל בכל אופן, בעבר, הייתי בכמה סליחות של בני עדות המזרח, השנה, 12:30 בלילה, דיברתי מ-11:30 עד 12:30, 12:30 סליחות, תענו ברוך השם, סליחות עם כל הכוחות, בישיבות, עם כל הבריאים. מוצאי שבת, ומוצאי מנוחה כי דמנוך תחילה. שואל הספר שמן ראש, בפרשת ניצובים, ולמה דווקא במוצא שבת מתחילים את זה? כך הוא שואל. טוב, רבותיי, נוכל לגשת לבאר את הדברים. הזכרנו לפני כמה דקות מה שאומר הקדוש ברוך הוא לאלה ששואלים אותו למה הוא לבוש בבגדים אדומים ולמה הוא יוצא לנקמה כנגד אדום לבד, למה הוא לא שולח מלאכי השרת. מה הקדוש ברוך הוא אמר להם?
אני מדבר בצדקה, רב להושיע. מה זה אני מדבר בצדקה? אומר הקדוש ברוך הוא, אני יוצא להחזיר לעם ישראל על מה שהם עשו לי. מה עשו לך? אני מדבר בצדקה, רב להושיע, לפי שעשו איתי צדקה גדולה. הסתובבתי עם התורה אצל כל האומות, שאלתי אותם, רוצים לקבל את התורה? מה אמרו לי? לא, מה כתיב בה? לא תרצח, לא. מה, לא תרצח, לא מתאים. באתי לעם ישראל, אמרו נעשה ונשמע. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתם לא הייתם אומרים את זה, איכן היה מלכותי? בצדקה שעשיתם עם מי שקיבלתם את התורה, שאלמלא כן, איכן הייתה מלכותי? לא היה מלכות. מתי אומות העולם ראו? ששמעו את קולי של הקדוש ברוך הוא מסוף העולם ועד סופו. אנוכי השם אלוהיכם אשר הוצאתיך מארץ מצרים. עוף לא צייץ, חמור לא נהר, ציפור לא צפצף, שקט מוחלט. כולם שמעו את הקדוש ברוך הוא אומר, אנוכי השם אלוהיכם. וצעקו את עם ישראל אומרים, נעשה ונשמע. כולם שמעו את הקדוש ברוך הוא אומר, ועם ישראל אומר. כולם ידעו שעם ישראל קיבל מלכותו של הקדוש ברוך הוא. אומרים חז"ל, אמר הקדוש ברוך הוא, אני לא אשכח לכם את זה. לא אשכח לכם את זה לנצח. איך נפתח מעמד הר סיני? אתם יודעים איך הוא נפתח? וכל שופר הולך וחזק, משה ידבר ואלוקים יעננו בקול. איך נפתח? בעזרת השם, ביום חמישי בבוקר, מה תגידו? נגיד בפסוק, אתה נגלית בענן כבודך על הר סיני. עלם קודשך לדבר עמם, מן השמיים משמעתם קוליך ונגלית עליהם בערפלי תואר. גם כל העולם כולו חל מפניך בגללותך מלכנו על הר סיני, ללמד לעמך תורה ומצוות. ותשמיעם את עוד קוליך ודיברות קודשך מלהבות אש. בקולות וברקים עליהם נגלית, וקול שופר עליהם הופעת, ככתוב בתורתך. ויהי ביום השלישי ביות הבוקר, ויהי קולות וברקים וענן כבד על ההר, וקול שופר הולך וחזק, חזק מאוד. ויחרת כל העם אשר במחנה, ויהי קול השופר הולך וחזק, משה ידבר ואלוקים יעננו בקול. מי תקע בשופר? מי תקע בשופר? והשם אלוקים בשופר יתקע, הוא תקע בשופר. קול שופר הלך וחזק. עם ישראל ויחרת כל העם אשר במחנה, מה הם אמרו? נעשה ונשמע. מאיזה קרן לקח הקדוש ברוך הוא את השופר? אומר חז"ל, מהקרן של העיל, של עקדת יצחק, לקח הקדוש ברוך הוא שתי קרניים למעלה. נשאר קרניים? שואל הרמב"ן. איך נשאר קרניים? הרי העלו את העולה, את הכל, כולל הקרניים. רבינו בחיי אומר, הקדוש ברוך הוא אמר להביא את כל האפר למעלה, כותב רבינו בחיי, ואמר לו, לקח למלאכים, ואמר, בבקשה, תעשו לי מהאפר. מהאפר תעשו לי שני קרנות. זהו האפר צבור לפני הקדוש ברוך הוא, שתי הקרניים של השופר, שנעשה מהאפר של יצחק אבינו. קרן אחת הוא תקע במים עד הר סיני, ובקרן השנייה, בעזרת השם, בקרוב ביומנו, תקע בשופר גדול לחירותנו. כך יהיה בעזרת השם בקרוב. רבותיי, למה תוקעים בשופר בראש השנה? לא ידוע. רחמון אומר תיקו. הקדוש ברוך הוא אמר לתקוע. בא רבינו ניסים גוהן. אומר רבי ניסים גוהן, בבקשה, תראה בבקשה את רבינו סעדיה הגאון, מביא 10 פירושים לתקיעת שופר. בפירוש השלישי כותב לנו רבינו סעדיה גאון, להזכירנו מים עד הר סיני, שנאמר וקול שופר חזק מאוד, ונקבל על עצמנו מה שקיבלו אבותינו על עצמם, נעשה ונשמע. פירוש הדבר, שאמירת נעשה ונשמע מוזכרת לנו על ידי תקיעת שופר. אז לא רק שהקדוש ברוך הוא ייזכר בזה שאמרנו נעשה ונשמע, גם אנחנו ניזכר שאמרנו נעשה ונשמע. רבותיי, אמרת לפני רגע, ויפתוהו בפיהם ובלשונם יחזבו לו וליבם לא נכון עמו. אז מה זה הנעשה ונשמע הזה? אתם יודעים מה זה הנעשה ונשמע הזה? הנעשה ונשמע הזה, אומר הקדוש ברוך הוא, אני לא אשכח לכם בחיים את הנעשה ונשמע הזה. כמו שאני לא אשכח לכם שיצאתם ממצרים. לך תחחרי במדבור, בארץ לא יזרוע. אני לא אשכח לכם את מעמד הר סיני שאמרתם נעשה ונשמע. גם אם אמרתם אחר כך ויפתו בפיהם, לא אשכח לכם את זה. למה? כתוב בפרשת, קראנו בהפטרה, אם אתם זוכרים, ההפטרה השנייה שקראנו, מה אמרו? בתומר, כתוב בפסוק, נחמו נחמו עמי, יאמר אלוקיכם. באים הנביאים, ואומרים, הקדוש ברוך הוא ציווה להתנחם. מה אומרת ציון? ותאמר ציון, עזבני השם, והשם שכחה אני. מה אומר הקדוש ברוך הוא? התשכח אישה עולה מרחם בבטנה? גם אלה תשכחנה, אומר הפסוק, ואנוכי לא אשכחך. אומרת הגמרא בברכות דף ל"ב עמוד ב',
אין לנו את הזמן לקרוא את הכל. למד בית עמוד בית אומרת הגמרא. אמרו ישראל, ריבונו של עולם, אין שכחה לפני כיסא כבודך. אתה לא שוכח כלום. שמה תזכור לנו את חטא העגל? אומר להם הקדוש ברוך הוא, גם אלה תשכחנה. אני אשכח לכם את חטא העגל. אמרו, יש שכחה? אולי תשכח לנו שאמרנו נעשה ונשמע? ואנוכי לא אשכחך. זה שאמרתי, אנוכי השם אלוקיכם, ואמרתם נעשה ונשמע, לא אשכח את זה. ויפתו בפיהם, ובלשונם יחסבו לו, וליבם לא נכון עמו. אומר הקדוש ברוך הוא, הצדקה הזאת שעשיתם איתי, שאומות העולם אמרו לי לא, ואתם אמרתם לי כן, אני לא אשכח לכם את זה לנצח. תתקעו לפניי בשופר, כדי להזכיר לי את מה שתקעתי בשופר בהר סיני, ואמרתם נעשה ונשמע. השופר, אומר רבנו סעדיה גאון, נועד להזכיר לנו את העניין שקיבלנו את התורה. אתם ניצבים היום כולכם בראש השנה, היום ראש השנה, אומר הזוהר. ניצבים היום, כותב בעל הטורים. מה זה אתם ניצבים היום? מה? שנאמר והתייצבו בתחתית ההר. והתייצבו בתחתית ההר. איפה היה? מעמד הר סיני. הכוח שלנו לעמוד לפני הקדוש ברוך הוא בדין. שהגמרא אומרת שאם הקדוש ברוך הוא בא בדין עם אברהם, יצחק ויעקב, אף אחד לא עומד בדין. איך נעמוד בדין לפני ראש השנה? מה יש לנו להביא לו? אתה יודע מה יש לך להביא לו? נעשה ונשמע! זה יש לי להביא לך. ריבונו שם, תזכור! אף אחד לא רצה לשמוע, אף אחד לא רצה לקבל תורה. אנחנו זכינו. אמרנו כן, נעשה ונשמע. אל תשכח לנו! כי אין שכחה לפני כיסא כבודך. ריבונו שם, תזכור שהסתובבת בשנת 2448. הסתובבת עם התורה. השם מסיני בא וזרח מסיר למו, הופיע מהפרן ואתה מרבות קודש. מימינו אשדת למו. האומה היחידה שאמרה לחתן נעשה ונשמע, גם אם היה וליבם לא נכון עימן, גם אם היה ויפתוע בפיהם. אשרי העם יודע תרועה, שיודעים לפתות את בורם בתרועה, פיתוי! אומר הקדוש ברוך הוא כן, אני הלכתי להגיד לכם תודה רבה, אני מדבר בצדקה ורב להושיע, אני יושיע אתכם. בזכות מה? בזכות שאמרתם נעשה ונשמע. מה עושה נעשה ונשמע? נעשה ונשמע גם אם הוא חלקי, אבל זה היה המלאכה של הקדוש ברוך הוא למלך על כל העולם. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אין אתם מקבלים תורתי, היכן מלכותי? אין לי מלכות. כל המלכות שלי מאיפה באה? באה מכם. אז בבקשה, זה הכוח שיש לנו. אם ככה רבותיי, אנחנו נעמוד מיד אחרי תקיעת שופר, ונגיד, היום הרת עולם, היום ימיד במשפט כל יצורי עולמים. אם כבנים, אם כבדים, אם כבנים, אם כבנים רחמנו, כרחם אב על בנים. רבותיי, אם כעבדים, איננו לך תלויות. בנים מסודרים, אתה בן של אבא. אתה מסודר, איך זוכים לבנים? מי זוכה לתואר בנים? אתה יכול להיקרא בנים? מי אמר לך? אני נקרא בן שלך, אתה יודע איך אני יודע? כי הגמרא במסכת שבת הפיתת אומרת, שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו בניך חטאו, מה הוא אומר לו? מה הוא אומר לו? מחו על קדושת שמך. אומר ליעקב אבינו בניך חטאו, מה הוא אומר לו? מחו על קדושת שמך. הוא בא ליצחק אבינו, מה אומר? בניך חטאו, מה, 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 מה? בניך חטאו, מה זה ילדים שלי, לא שלך? בשעה שנתנו לו את התורה, אמרת בני בכורי ישראל כשאמרו לך נעשה ונשמע. יוצא שברגע שאתה אמרת נעשה ונשמע, מה הפכת להיות? בנים של הקדוש ברוך הוא. אז מה הופך אותך להיות בנים? המעלה של להיות בנים, מאיפה קיבלנו אותה? מתי? בשעה שאמרנו נעשה ונשמע. עומד בלעם הרשע בראש השנה! בלעם הרשע בראש השנה, כותב המגלה עמוקות. לך ערה לי את העם הזה. ערה, אומר המגלה, אומר היערות דבש. ערה ראשי תיבות, א' בראש השנה. אומר המגלה עמוקות, ערה, א', בוא. לך ערה לי את העם הזה, בוא באלף בראש השנה, תקלל אותם. עומד בראש ההר, מנסה לקלל. אומר היערות בש, 10 ימים הוא ניסה לקלל. מפה, מפה, משם, כל 10 ימים. מה הוא אומר? מה עקוב? לא כבועל. ומה עזום? לא זעם השם. מראש צורים הרינו, ובאות השורנו. אומר לו בלעם הרשע, לא הולך שום דבר, לא הולך שום דבר. אני מנסה לקלל מומחה בקללות מספר אחד. לא הולך כלום. אתה יודע למה? לא הביט אבן ביעקב.
ולא ראה עמל בישראל, הוא לא מסתכל על העבירות שלהם אפילו. לא מסתכל על הדברים הרעים שהם עושים. למה? אתה יודע למה? השם אלוקיו עמו, ותרועת מלך בו. תוקעים בשופר, רבותיי, אומר לו בלעם, סגור הבסטה. אתה יכול לקלל מכאן ועד שעוד וחוד רבה. אין, לא עובד. לא עובד, הכל סגור. ותרועת מלך בו, תקעו בשופר. מה זה תרועת מלך, אומר רש"י? תרועה מלשון חברות. הקדוש ברוך הוא חבר שלהם. מלשון רע, מלשון חבר. שמח תשמח. רעים אהובים. ותרועת מלך בו, הקדוש ברוך הוא חבר. אשרי העם, לא כתוב יודעי תקיעה. אשרי העם יודעי תרועה. השם באור פניך ילכון. הכוח של התרועה מזכיר את מים הדר סיני. אומר היערות דבש, תרועה זה בנים, שברים זה עבדים. אם כבנים, בתרועו, אם כעבודים, זה שבורים. את העבדים הוא שובר. הוא שובר מלשון שבר. בתרועו זה לשון של אהבה וחיבה, רעים אהובים. תרועו, אשריהום יודי תרועו, יודי תרועה שיודעים להריע בשופר. אומות העולם לא יודעים להריע, יכולים להריע, אבל בחיים לא יהיו חברים שלו. הם לא חברים, הם מה הם? עבדים שלו. מה כתוב? כי להשם המלוכה הוא מושל בגויים. הוא מושל עליהם, הם עבדים שלו. עבדים שלו יכולים לתקוע עד מחרתיים, רק שברים. רק להכניס בהם ולשבור אותם. ביפר עם כל מה שצריך. רק לשבור אותם. זה מה שצריך. עם ישראל? לא! עם ישראל יש לו תכונה של בנים. זה המעלה המיוחדת של בנים. רבותיי, איך קרחה בנים? מתי זוכים לבנים? מי שלומד את התורה. הם עבדו עגל? אומר הקדוש ברוך הוא, את זה אני שוכח. למה? כי משה רבינו אמר לו. מה אמר לו משה רבינו? ויחל משה פני השם אלוקיו, למה השם יחרה אבך בעמך? אשר הוצאת ממצרים בכוח גדול וביד חזקה. אומר לו משה רבינו, מה אתה רוצה? עבדו עבודה זרה. מאיפה הם באו? הם באו משוויץ? מאיפה הם באו? ממצרים הם באו. מה הם עשו במצרים? עד ערב פסח, עד ראש חודש, עד ראש חודש ניסן, שנאמר להם, משכו ידיכם מעבודה זרה וכולם לכם צאו לעבודת הפסח. כולם מה עשו? עבודה זרה. מה אתה רוצה מהם? ויחל משה את נה, למה השם יחרה אבך במך? מה, אני לא יודע מאיפה הם יצאו? כולם עובדי עבודה זרה. אז מה הטענות? וינחם השם על הרע אשר דיבר לעשות לעמו. אומר הקדוש ברוך הוא, גם אלה תשכחנה, את מה שאמרתם אלה אני אשכח. מה יש לך שכחה? אומר לו, את זה אני אשכח, אני אשכיח מעצמי. וכתוב, אין שכחה לפני כיסא כבודך. יש דבר אחד שאני לא אשכח, ואנוכי לא אשכחך. את זה אני לא אשכח, זה אני אזכור לנצח. אומר על זה אמר שוב במקום, אנוכי אנוכי הוא מנחמכם, נתתי לכם עוד פעם לוחות. הלוחות הראשונות נשברו, נתתי לכם עוד לוחות שניות. אנוכי, אנוכי, זה שקיבלתם פעמיים, זאת הנחמה הגדולה שיש לכם. אנוכי, אנוכי ומנחמכם, זאת הנחמה הגדולה שיש לנו. אומר המהרש"ו, לפי שבלוחות השניות כתוב בהם טוב, כתוב טוב בלוחות השניות, בלוחות הראשונות, גמרא בו בבס בו בקמא נון ה', אומר שם לא נאמר טוב, רק בלוחות השניות, למען ייטב לך וארכת ימים. נתתי לכם תורה חדשה, לוחות שניות, ותוספת המילה טוב, להראות לכם כמה אני אוהב אתכם, ולא אשכח לכם לנצח את זה שאמרתם לי, נעשה ונשמע, והמלכתם אותי, וקיבלתם את התורה שלי. אם ככה, בעזרת השם, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, נוכל בעזרת השם ללכת לעבודה שלנו, להבין למה אוכלים תפוח בראש השנה. כנסת ישראל במעמד הר סיני, אומרת הגמור שבת פי חטא, אומר רב חמא בר חנינא, מה דכתיב כתפוח בעצי היער? למה נמשלו ישראל לתפוח? לומר לך, מה תפוח זה פריו קודם לעליו, אף כנסת ישראל הקדימו. נעשה נשמע. איך אתה מסמל את עם ישראל שקיבל תורה והקדים נעשה ונשמע? במה? תפוח. לוקחים תפוח בדבש ואומרים שתיתן לנו, תחדש עלינו שנה טובה ומתוקה. למה רומז התפוח? לקבול הסטוירו. אומות העולם, אומר המדרש שם, במדרש עצמו, אומר המדרש. שיר השיר עם רבא פרק ב', כתפוח בעצי היער. רב הונא ורבי יחא בשם רבי יוסי בן זמרה אמרו, מה התפוח בשעת שרב, כולם בורחים ממנו. כי אין לו עלים, כולם בורחים ממנו. ככה אומות העולם, כולם ברחו ממנו. בשעה שהקדוש ברוך הוא הסתובב עם התורה. מי היחידי שקיבל את התורה? מי? כנסת ישראל, שנאמר בצילו. חימדתי וישבתי, ישבנו בצילו של הקדוש ברוך הוא, קיבלנו את התורה.
אם ככה אומר הספר שמן ראש, תוכל להבין, נבין למה אוכלים תפוח, למה תפוח? תפוח צמל לקבלת התורה. רבו ישראל, מה אומרים? שתחדש עלינו שנה טובה ומתוקה. מה מתוק? מה מתוק? מה זה טוב? קראנו בשבוע שעבר אור החיים הקדוש, מה ושמחת בכל הטוב? מה כותב אור החיים הקדוש, שמחת בכל הטוב? אם בני אדם היו מרגישים, מה? את הטעם של תורה, היו משתגעים ומתלהטים אחריה. כך אומר, כך כתוב, נכון? כך כתוב באור החיים הקדוש. שתחדש עלינו שנה טובה ומתוקה, מה זה? תוירו, מתוקו מה? זה התורה הקדושה. מתוקה מדבש ונופת סופים, זה התורה הקדושה. אומר הספר שמן ראש, לכן מתחילים במוצאי שבת לומר סליחות. למה? אסור לגוי לשמור שבת. גוי ששבת, אומרת הגמרא, חייב מיטה, אסור לגוי לשבות. במנוחתו לא ישכנו הרעילים. אין לגוי מה לחפש לשבת. אומר אבני סוסחה, אתה יודע למה לא? מסיבה פשוטה מאוד. אסור לגוי לשמור שבת, כי גוי שבת נקראת שרביטו של מלך, אומר אבני סוסחה. מי יכול לגעת בשרביט של מלך, חוץ מהמלך בעצמו או הבן שלו? איך אומרת אסתר? אני לא נקראתי לבוא אל המלך, זה 30 יום. מי יכול לבוא אל המלך? לבד מאשר יושיט לו המלך את שרביט הזהב וחיה, ואני לא נקראתי. שבת, אומר אבני סוסחורי, שרביטו היא של מלך. מי יכול לדגעת בשבת? מי יכול להיות בשבת? אתה יודע מי? רק הבן של המלך. רק עם ישראל יכול להיות בשבת קודש. זה המעלה של שבת קודש. גוי שהוא לא בן שלו, הוא עבד, אל תיגע בשבת. גוי ששבת, אתה נוגע בשבת של הקדוש ברוך הוא, אתה חייב מיטה. מוצאי שבת, אחרי ששבתנו, ועשינו שבת כניסה קודם וקבלת יציאת השבת אחרי זה, הראינו לקדוש ברוך הוא כמה אנחנו בנים שלו. אל מי יכול לבקש מחילה? גוי לא יכול לבקש מחילה. למה? כי מלך שמחל על כבודו, אין כבודו מחול. אבא שמחל על כבודו, כבודו מחול. לכן במוצאי שבת, אחרי שסיימנו את השבת קודש, והוכחנו שאנחנו גם לומדים תורה, וגם שומרים שבת, נקראים בנים של הקדוש ברוך הוא, נותן לנו הקדוש ברוך הוא מתנה, במוצאי מנוחה, כי דמנוך התחילה, אפשר לבוא לבקש רחמים מהקדוש ברוך הוא. אם ככה, לאחר שלמדנו את זה, נוכל ללכת עוד שלב אחד, ובזה אני רוצה שביחד נקבל על עצמנו קבלה. כולנו יודעים שראש השנה הוא יום דין קשה, וצריך להביא לקדוש ברוך הוא מתנה כדי להגיד, הנה, בשנת תשפ"ה נהיה אחרים לגמרי. אני רוצה שנעשה משהו ביחד, בעזרת השם, כולנו יחד. בוודאי שנעשה את זה בתור ציבור, וניתן מתוך ציבור, וכל כלל ישראל יעשה את זה. ודאי שהקדוש ברוך הוא יכתוב ויחתום את כולנו לשנה טובה ומתוקה של תפוח בדבש. רבותיי, כתוב בחז"ל הקדושים מדרש פרשת כי תישא. היוונים הלכו, תרגמו את התורה ליוונית. תרגמו את התורה ליוונית. מה הם רוצים? ברגע שתרגמו את התורה ליוונית, אנחנו בנים של הקדוש ברוך הוא. אנחנו בנים שלו. למה? כי אמרנו, מתי אנחנו מקרים בנים? קיבלנו תורה. אמרנו, נעשה ונשמע. הלכו היוונים, תרגמו את התורה ליוונית, אמרו, הקדוש ברוך הוא, בניך אנחנו. אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, תגיד להם, בשום פנים ואופן לא. מה זה תרגם את התורה ליוונית? גם אני תרגמתי את התורה ליוונית. איפה? פרשת שבוע שעבר. הקדוש ברוך הוא ציווה לסיד את האבנים בסיד, ולכתוב עליהם את מה? את התורה, בכמה לשונות? 70 לשון, גם אמהרית, גם צרפתית, גם רומנית, גם אנגלית וגם יוונית. מה אתה רוצה? אומר הקדוש ברוך הוא למוישה, אתה יודע מי נקרא בן שלי? אתה יודע מי בן שלי? מי שלומד תורה שבעל פה, מי שיודע משניות הוא בן שלי. מי שלא יודע משניות הוא לא בן שלי. שמעתם? בנים אתם להשם אלוקיכם? אתה רוצה להיות בן שלי? אתה יודע משניות? ברוך השם, כולכם לומדים דף היומי, הכל בסדר גמור. אבל דף היומי, אתם יודעים, לא כל יום יש משניות. לא כל יום. יש פעמים שיש מסכת שנמשכת 15 דף, אין משנה. רבותיי, מה הבעיה? כל אחד שם בכיס משניות, שם בכיס, שם כהתי, משהו, שם בכיס, לומד משניות. משניות נותן לך את הדבר שאתה נקרא בן, זה תורה שבעל פה. אתה נקרא בן של הקדוש ברוך הוא. אם אתה מקבל עליך, עכשיו, לפני ראש השנה, ריבונו של עולם, מקבל על עצמי בנדר, לגמור כל יום, 2, 3, 4, 5, פרק משניות. פרק משניות, פרק אחד. רבותיי, אין הרבה. נדמה לי שכל מה שיש, אתם מבני סוסחור כותב, שכל מה שיש לנו משניות, גימטרי המפתח. כך הוא כותב, 528 פרקי משניות. רבותיי,
כל יום, בשנה וחצי אתה גומר, אתה לא רוצה פרק שלם, חצי פרק. חצי פרק בשנתיים גמרת. היה לי חבר טוב, רבי שלמה אסולי, נפטר בזאת השנה, בזין מחשבן. כל חודש גמר שישה סדרי משנה, כל חודש. 18 פרקים ביום הוא גמר. כל חודש עשה סיום שישה סדרי משנה. אתם יודעים מה זה? אתם רוצים לדעת איזה מתנה יש בזה? חוץ מזה שנקרא בנים, יש איזה עוד מתנה. כתוב מדרש תלפיות, רבותיי פלא פלאים, אין זמן להאריך בזה. מדרש תלפיות כתוב. שלאחר 120 שנה שנמצאים בגיהנום, אף אחד פה לא ילך לגיהנום. אבל אם אתה בא לביקור, אתה הולך לבקר מישהו. נתקעת שם בפנים, אתה לא יכול לצאת. ושם בוערת האש, ואתה צועק, אבא, תוציא אותי. אבא שלך לא שומע אותך, הוא נמצא שם ושומע את השיעורים של פמליה של מעלה. אברום אבינו, תוציא אותי, יצחק אבינו. אף אחד לא בא. אומר מדרש של תלויות, אחד יכול להוציא אותך מהגיהנום. אתם יודעים מי זה? קוראים לו אשר. אשר בן לאה, הוא מוציא מהגיהנום. אשר בן לאה. את מי הוא מוציא? את מי שלומד משניות. לפי שאשר בן לאה הוא היחידי מהשבטים שלמד משניות. כך הוא כותב. למד משניות, אומנם כתוב שם יוסף, גם ככתוב, שהוא לימד אותו יעקב אבינו שישה סדרי משנה, כך כתוב שם, בן זיכונים הוא לא, כתוב שם את כל החמישה סדרים, חוץ מקודשים הוא לימד אותו הכל. טוב, רבותיי, כתוב שאשר מוציא אותו. אומרים חז"ל, אתה יודע מאיפה לומדים את זה? מאשר שמנה לחמו. מה האותיות של שמנה? אותיות משנה, אותיות נשמה. אם אתה בא, אשר אומר, כן, כן, קראת לי, מה אתה רוצה? אשר תוציא אותי מהגיהנום. תוציא אותי מהגיהנום, תעשה טובה. אומר, למדת משניות? אומר, כן, בטח. בין פסח לעצרת לומדים פרקי אבות. אומר, אני אבוא להוציא אותך בין פסח לעצרת. תתקשר אחרי פסח. שבת אחרי פסח. אתה רוצה לצאת מהגיהנום? כל יום תימד משנה. אומר, המדרש תלפיות, אחד שלומד משנה, מוציאים אותו מהגיהנום. שמעתם? מוציאים אותו, ולא רק מוציאים אותו מהגיהנום. מכניס אותו לגן עדן שנאמר, והוא ייתן מעדני מלך. הוא ייתן מעדני מלך, הוא גם יכניס אותך לגן עדן. המדרש אחידה, במדבר קטמות, כותב על זה עוד יותר. רבותיי, למדנו רק דבר אחד. מה הכוח שיש לנו בלימוד משנה, וכל אחד ואחד יעשה את זה, ויהיה לנו הצלחה גדולה. אני רוצה לסיים בדבר שכבר אמרנו אותו לפני שנים, ואני רוצה לחזור כי זה מתנה גדולה שכותב רבי חיים פלאג'י. כותב רבי חיים פלאג'י דבר נפלא. ביום האחרון, כך כותב רבי חיים פלאג'י בספרו, מועדי הרגל, ומועד לכל חי בחודש תשרי, סימן י' ב', שמעתי מרב דוד שרירו, כך הוא כותב, שמי שאומר 11 פסוקים בערב ראש השנה, מתחילת פרשת כי תבוא עד שני, מובטח שתהיה לו שנה טובה. כך הוא כותב, הוא כותב הרבה יותר. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא מעביר קרוז ואומר, גביתי מאדם זה כל החובות, ומוחל אני לו על כל עוונותיו. הוא מסיים את ה-11 פסוקים בעוד השמש על הארץ. אני לא חושב שאמירת 11 פסוקים מזכים אותך. הוא רוצה לומר דבר אחד. מה הוא רוצה לומר? דבר אחד. תגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא. זה מה שהוא רוצה. מה זה ביקורים? להגיד תודה רבה. אתה רוצה שנה טובה? אין שום בעיה. תלך ותגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא. תודה רבה על השנה. תודה רבה על החיים. תודה רבה על הפרנסה. תודה רבה על מה שיש לך. אתה חי, אתה יודע איך קוראים לך. אתה יכול לשבת ללמוד תורה. תגיד תודה רבה. מה כתוב בפרשת ביקורים? מי שיודע להגיד תודה רבה, זוכה למה? לבת קול שאומרת לו, כן תזכה לשנה הבאה. זה הזמן להגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא, על מה שזכינו פה שנה שלמה לשבת ולמסור שיעורי תורה, והקדוש ברוך הוא גילה לנו קצת מאוצרות התורה, שיכלנו להעביר את זה הלאה. בעזרת השם, כאן ליושבי בית הכנסת הזה, והחוצה שזה יוצא במקומות אחרים בסייעתא דשמיא. כה ייתן השם, בשעה שאדם מודה, זה גם הזמן לבקש מהקדוש ברוך הוא. כמו שזכינו בשנה זו, כך יזכה אותנו הקדוש ברוך הוא עוד רבות בשנים, ביחד, בבריאות איתנה, כולנו יחד, ונזכה כולנו בעזרת השם, לגאולה השלמה במהרה בימינו, ונזכה השנה הזאת לראות למשיח צדקנו במהרה בימינו, אמן ואמן.